ברצלונה, מועדון הכדורגל הטוב בעולם, חגיגת כדורגל בקניון מול הים. פה זה מתחם הקאמפ נו, כמו שאתם רואים, זה אצטדיון הכדורגל הטוב בעולם, הבאנו אותו כאן במדגם טיפה יותר קטן, אבל לא בהרבה, קצת. וכל מי שמגיע לקניון כאן וקונה בקניון, מגיע אלינו לדוכן, אחרי שהוא נכנס להגרלה של ארבעה סופי שבוע זוגיים בברצלונה, כולל טיסות, מלון, ארוחות, משחק בקאמפ נו של ברצלונה, הוא יכול להגיע אלינו לכאן. כשהוא מגיע לכאן, יש לו הזדמנות לזכות בפרסים מדהימים של ברצלונה, שזה כדורגל מהמותגים, כובעים, חולצות, פחים לחדר, המון המון דברים. בקיצור, שווה וכיף, אנשים נהנים פה, יש לי כאן תור של אלפי אנשים. תבואו, תהנו, ושיהיה לכם אחלה יום. ברצלונה! לא, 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 לא,